מתאמנת הבאה מאוקראינה, תמרה יורופייבה. מתאמנת נהדרת, ראינו אותה קודם גם בעלות. ציינו כבר שהיא סובלת מפציעה בגב שמגבילה אותה מבחינה תנועתית. גם גרמה לה לוותר על כמה מכשירים כאן בתחרות. המכשיר אחד שבסופו של דבר לא העלה אותה לגמר בגלל זה. תרגיל דרמטי מאוד. רואים כבר תחילת התרגיל, שלוש קפיצות, שתי אנטרונן, עוד סיבוביות. מעבר בקפיצות מעל הסרט, בספירל, בגלל זה בונוס. הנה עוד אחד. איזה יופי. איזו עבודה. קצת הייתה כאן משיכה של הסרט, הייתי אומרת. הוא איבד לה את הכיוון קצת. לתזוזה שלה על כל המשטח, היא רצה על המשטח פשוט, זה מדהים. אני פשוט, כל פעם שאני רואה אותה, אני מרגישה שיש פה איזושהי רקדנית בלט קלאסי, זה פרימה בלרינה, שבעצם פשוט חיברו לה מכשיר ליד. תראו, זה יופי של עבודה. היא עובדת עם הפנים, כל שריר אצלה בפנים מעורב. קפיצה מהרגל, קבלה בקפיצה סיבובית. תרגיל נפלא של יורופייבה. כל הסופרלטיבים שקשורים למתאמנת הזו נראים שוב ושוב כשהיא עולה אל המשטח.